שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס אל הטוויטר שלנו, אל הטלגרם החדש, נמצא איתנו היום דוקטור משה ברנד, שלום. שלום אורנה. חוקר לאומיות ישראלית ותולדות הציונות. אנחנו כן. עוד רגע אחד נדבר, דקה אחת של חסות וחוזרים. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. דוקטור משה ברנד, איש מדע המדינה ותקשורת וסוציולוגיה, אנחנו מדברים היום על פוסט שכתבת, אתה מציג שם עמדה של יניב רוזנאי שמדבר על אספה מכוננת, ואתה אומר לא תהיה הסכמה מצידו של ברק, שמדבר על מגילת העצמאות, אבל מגילת העצמאות מדברת על אספה מכוננת, אז תעשה לי סדר. אוקיי, יש כאן איזה, בזמן האחרון, בימים, בשבוע האחרון, בעשרה ימים האחרונים, התגלה לנו שמגילת העצמאות אצל ברק משחק את תפקיד חשוב מאוד, אצל אהרון ברק משחק את תפקיד חשוב, והיא, יש לה איזשהו מעמד של חוקה, אני לא ברור לי מה זה. עכשיו, הנקודה היא שמה שמגילת העצמאות בעצם אומרת, זה אם אנחנו, מגילת העצמאות כמובן אין לה מעמד של חוקה, אבל יש יסוד חוקתי אחד חשוב במגילת העצמאות, וזאת הדרישה לאספה מכוננת. כלומר, במגילת העצמאות נאמר במפורש שיש, שצריך לכונן. עכשיו, מה זה אספה מכוננת? אספה מכוננת זה גוף שתפקידו לחבר חוקה, ולפעמים גם לאשר אותה, ולפעמים האישור גם עובר להכרעת העם. כן. אז זה הרעש. כאשר בא ברק ואומר, כן, את רוצה לשאול משהו. וכאשר בא ברק ואומר שמגילת... כי אם הוא לא מקבל את העמדה, אוקיי, אז בוא תרחיב. בדיוק הנקודה, זה לא מסתדר. מה שברק, התרגיל שברק עושה בזמן האחרון, זה להגיד דבר כזה, מגילת העצמאות היא חלק מהחוקה, למגילת העצמאות יש DNA משלה, ואני הוא זה שהקבע מה-DNA של החוקה, כלומר, כל מהלך חוקתי או מהלך של חקיקה, בין אם הוא של חוק יסוד, בין אם של כל חוק אחר, ובין אם הוא של חוקה, כל מהלך כזה צריך להיות תואם את ה-DNA של מגילת העצמאות, ומי קובע את ה-DNA של מגילת העצמאות? אני כמובן. ולכן אין מהלך שהוא חופשי משליטת בית המשפט העליון, כולל מהלך של אספה מכוננת, צריך להבין, מהלך של אספה מכוננת, אספה מכוננת שהיא, זאת האספה שרשאית, שאמורה לחבר חוקה, היא חופשייה לחלוטין. היא לא יכולה להיות מוגבלת על ידי שום דבר. אז בא אהרון ברק, ובשם מגילת העצמאות, שדורשת אספה מכוננת, אומר שלא נעשה אספה מכוננת, מפני ש... אז זהו, היא לא תעמוד ב-DNA של מגילת העצמאות. כן, אז מבחינה לוגית, אין פה שום לוגיקה, זו סתירה מוחלטת. בוא, תעשה איתנו קפיצה כן. אחת לאחור, להיסטוריה באמת, האספה המכוננת שהייתה, כשהייתה אספה מכוננת. Okay. אם אפשר כמה מילים לצופים הצעירים בבקשה. Okay. אז בוא נגיד זה בצורה כזאת, המכתב של ברק הוא לא הראשון שנעשה בהיסטוריה הישראלית. אוקיי. Okay. הבחירות הראשונות שנערכו, שנערכו בישראל ב-1949 היו בחירות לאספה מכוננת. כן. החלטת החלוקה של האום נתנה איזשהו מהלך שחייב את המדינות, גם את המדינה הערבית וגם את המדינה היהודית, לחוקק חוקה, ואז נדרש לכונן, על פי החלטת האומות המאוחדות, לעשות אספה מכוננת, ובאמת במגילת העצמאות, בהכרזת העצמאות, בן גוריון ומועצת המדינה הזמנית שהייתה אז, מתחייבים לעשות חוקה, ולכן הבחירות הראשונות שנעשו בינואר 1949 היו בחירות לאספה מכוננת, חייבים להבין את זה. עכשיו, אותה אספה מכוננת בהתכנסות השנייה או השלישית שלה הפכה את עצמה לכנסת הראשונה. כלומר, המהלך הזה שאז התייצב אחד מחברי האספה המכוננת מתנועת החרות בשם הלל קוק, הוא אמר, זה פוטש. מה הכוונה זה פוטש? גוף שלא נבחר לשלוט, שזאת הייתה אספה המכוננת, הפך את עצמו לשליט, והיות והוא לא עשה חוקה, הוא הפך את עצמו אפילו לשליט אבסולוטי, שליט ללא חוקה, כן? מזכיר קצת גוף אחר, כן? לא? מזכיר קצת את נכון, מערכת המשפט. זה,
זאת אומרת שהבסיס החוקתי של המדינה הישראלית הוא בעצם לא קיים. הוא בעצם לא קיים. עכשיו, מה שעשו במקום זה, כן, אוקיי. וכל השנים, מה שעשו במקום זה, החלטה לא קררי מצליחים... שהיא... כן. בוא תמשיך, אוקיי, מה שעשו במקום זה. אני אומר, הם יצאו מזה, בעד איזה שהם, מה שנקרא החלטת הררי, שהם החליט שהכנסת תחוקק חוקי יסוד, היא תהיה במובן מסוים רשות מכוננת, שתחוקק חוקי יסוד, שבבוא היום יתאספו לכדי חוקה. זה היה, אבל אותה אספה מכוננת פוזרה, במובן, הפכה את עצמה מה שנקרא לכנסת הראשונה, ומאז כל הכנסות בעצם, אחרי זה, כל חוקי המעבר, הרי יש חוק מעבר מכנסת אחת לכנסת שנייה, אז אם את אומרת שהכנסת הראשונה לא חוקית, במובן מסוים, כל הכנסות שבאו אחריה גם הן לא חוקיות. אתה עכשיו מטלטל את כל אמות הסיפים שאנחנו עומדים עליהם, אתה אומר, בכל 75 שנות המדינה, התשתית החוקתית, התשתית של המחוקקים היא לא חוקית? נכון, כן, נכון, בדיוק. עכשיו, אהרון ברק בדרכו לא מוכן לוותר, זאת אומרת, הוא מוצא כל פעם דרך אחרת כדי להשאיר עכשיו, עלינות... גם את השיטה הזאת הוא לא רואה, כן. עלינות של, הזאת הוא... של כן. הרשות השופטת? שקרה, אז באיזשהו מקום, מבחינת המסורת הישראלית, נוצרה כן איזושהי, מה שאת קוראה, תשתית חוקתית בנוהג, שהתקבל עיקרון ריבונות הכנסת. תקבל עיקרון ריבונות, למרות מה שדיברנו שאין חוקה, ולמרות שבן גוריון והאספה המכוננת ביצעו מכתב חוקתי, המכתב הזה עבר באיזושהי צורה, במשך עשרות שנים הוא התקבל. הם נטלו ועכשיו לעצמם... הם נטלו לעצמם את הסמכות לחוקק, כאשר אתה אומר שאין בסיס חוקי לזה. כל השנים אנחנו לא מצליחים... אין בסיס חוקתי, אנחנו לא מצליחים להגיע למצב שיש חוקה, כל פעם עולה איזושהי נכון. יוזמה, אני זוכרת את אוריאל לי נדמה לי ואחרים, כל פעם מישהו יוצא עם איזושהי אמירה, אבל זה לא באמת קורה. יש את המהפכה, שהיא ההפיכה האמיתית, יש לומר, של אהרון ברק, כשהוא נותן מעמד בדרך של ממש מעטים מאוד, אם חושבים שזה עבר ברוב מוחץ ומדהים, אז לא. אנחנו עכשיו מנסים בתוך המשבר הנוכחי להתמודד עם זה ולהחזיר אחורה, ואז הוא בא ואומר, אז נמצא דרך אחרת כדי להשאיר עליונות של הרשות השופטת בכל זאת? הם כל הזמן עובדים על העניין הזה שאין חוקה. אני מדבר על ברק, על רוזנאי, זה התפר שהם עובדים עליו כל הזמן, ומה שלכאורה ניסו לעשות עכשיו עם מה שדיברנו עליו, זה להציג מהלך, בוא נעשה חוקה. את אומרת, בוא נעשה חוקה, מי יכול להתנגד לחוקה? מי יכול להתנגד לעשות חוקה? בוודאי, אני אומר, בוא נעשה חוקה. ועכשיו אתה אומר, בסדר, בוא נראה, אז ומה הם בעצם מציעים? הם לא מציעים חוקה, הם מציעים מהלך שיפוקח על ידי בית המשפט העליון. כלומר, כל מה שאנחנו עובדים בשביל ליצור, מבינה? זה הכל תרגיל פשוט. מה שמדהים בכל הסיפור הזה, זה איך, תסלחי לי, תת רמה כזאת, מבחינת השקיפות של מה שהם מציעים, לא רק זה, איך זה יכול לקרוע את החברה הישראלית, דבר כזה, רעיונות שהם כל כך שקופים בסופו של דבר, כן? שהם קובעים, אגב, לפני שהם היו, דיברו על ה-DNA, עכשיו אנחנו נתחיל לריב, לפני שהם דיברו על ה-DNA שלה, שאהרון ברק דיבר על ה-DNA של מגילת העצמאות, שהוא יודע אותו כמובן, הם היו מדברים על ערכי המדינה היהודית ודמוקרטית, זה אותו דבר, אנחנו צריכים להשגיח, יניב רוזני אומר את זה בצורה ברורה, אנחנו צריכים להשגיח שהגוף המחוקק יעמוד בערכי המדינה היהודית והדמוקרטית. מה הם ערכי המדינה היהודית? אלוהים יודע. מי קובע את זה? יניב רוזני ואהרון ברק. אותו אהרון ברק אגב, ששאלו אותו ברעיון מה הוא יודע על יהדות, אז הוא אמר, ואהבת לרעך כמוך. הוא קובע את הערכים של המדינה היהודית והדמוקרטית. אנחנו מודעים לחוסר הידע שלו בענייני יהדות ומשפט עברי. סליחה, ולכן ישראל צריכה חוקה, ועכשיו המשפט בשביל לריב איתך, אני לא יכול לגמור בלי לריב איתך, ולמדינה יהודית באמת אי אפשר לתת חוקה. וזאת בדיוק הבעיה הגדולה כאן, ולכן בתפר הזה הם נכנסים ומשגעים את כולנו. למדינה יהודית ודמוקרטית אפשר שתהיה חוקה.
לא. בוא נדבר על זה. אי אפשר שתהיה, אני אומר לך שהמדינה, מהסיבה המיידית קודם כל, שאין שום הסכמה בינינו מהי מדינה יהודית, זה דבר ראשון. אין הסכמה, אין הסכמה לדבר הזה, ולא תהיה הסכמה מזה שעל דת אין הסכמות. בגלל זה הפרידו בין דת למדינה בכל העולם, מזה שאין הסכמות על הדברים האלה. כן, אבל ברור לך שההנחה של האנשים שדוגלים במדינה יהודית לא מצפים שהתנ"ך יהיה החוקה, אוקיי? אם זאת המחשבה שאתה חושב שאני דוגלת. לא, זה ברור, אבל אני רוצה רגע לחזור צעד אחורה ולשאול, בתוך כל התסריט ההזוי והסותר הזה, בסתירה פנימית של ההצעות של שני היקירים שאתה מדבר עליהם, איפה נכנס, איפה המעמד של הכנסת, הרי מדברים בסוף על לחוקק, איפה זה בית הנבחרים בתוך התסריט שלהם? כפוף לבית המשפט, כפוף, זה חד משמעי מה שנאמר שם, כפוף, בן אדם אומר לך שהאספה מכוננת כפופה לבית המשפט. איך זה דמוקרטיה? דמוקרטיה מהותית, זה דמוקרטיה מהותית, זה לא דמוקרטיה. זה כמו, אגב, זה כמו הסיפור עם מגילת העצמאות, שהיסוד היחידי בה, היסוד החוקתי היחידי במגילת העצמאות הוא שבהדרישה לאספה מכוננת, וברק אומר שהוא מתנגד לאספה מכוננת, והוא אומר שזה ה-DNA של מגילת העצמאות. אז יש מגילת עצמאות, ויש מגילת עצמאות מהותית, כן? ויש דמוקרטיה, ודמוקרטיה מהותית, ואנחנו כרגע המתקדמים ביותר בעולם, דמוקרטיה מהותית, מה שנקרא. אז בדמוקרטיה מהותית, הרשות השופטת היא עליונה, מעל הרשות המחוקקת, זאת אומרת, אנטי-דמוקרטית לחלוטין. כן, כן, הוא כתב לא מזמן, הוא כתב משהו מהסוג הזה, מגילת העצמאות מייצגת את רצון העם, שמי קבע את זה בכלל, מי קבע את זה, ישמו אנשים ניסחו מגילה, אין לי שום דבר נגד מגילת העצמאות, אבל מי מקבע ש... ובית המשפט הוא זה שיודע את ה-DNA ואת רצון, את מבינה? אז אהרון ברק הוא מגלם את רצון העם, את מבינה? אהרון ברק ובית המשפט, תראי לי תיאוריה אחת בתורת המדינה שאומרת שבית המשפט הוא הביטוי של רצון העם, שהוא לא נבחר לשום דבר. אני עוד לא שמעתי על זה, אבל מה שזה אומר בעצם, ש-15 העליונים הנבחרים לשיטתם, שלא נבחרו מעולם, הם העם. זה מה שיוצא מתוך כל מה שאתה אומר. הם רצון העם, הם רצון העם, כן, משהו כזה. זה דברים שהם לא יאמנו שנאמרים, ותשמעי, הדבר שעוד יותר לא נאמר, זה שאיפה כל המשפטנים, איפה הם למה הם לא מזדעקים עד השמיים על מה שנאמר כאן, כן? אנחנו נצטרך לשאול את השאלות הקשות האלה. זה עובר במין שתיקה, כי מייחסים לו מומחיות מאוד גדולה, וידע וחוכמה, ואתה מתאר פה משהו אבסורדי לחלוטין. אני אומר שזה מדובר כאן, תראי, אני לא משפטן, אבל... אתה אומר, על פניו, הדבר, זה פשוט פתטי של להגיד לבן אדם הזה שהוא גאון משפטי, או שהם, כן, אז אלה דברים שהם, אני לא יודע, הזויים לחלוטין, זה דברים שהם הזויים לחלוטין, שלא היו מתקבלים על ידי תלמיד של שנה ראשונה במשפט חוקתי, איפה אפשר לקבל דברים כאלה? וכאן אנחנו קוראים את החברה הישראלית על הדברים האלה. דוקטור משה ברנט, חוקר תולדות לאומית ישראלית ותולדות הציונות, אנחנו נמשיך לעסוק בשאלה הזו שמעוררת הרבה מאוד תמיהות. תודה רבה על השיחה הזו. תודה לך, אורנה. עד כאן ערוץ טוב, להתראות במשדרים הבאים בעזרת השם. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.